לכולם, פדיקסול כאן. ברוכים הבאים לעוד סרטון שלי בעמידה. כל עוד בלב. אנחנו הולכים היום לעשות sorry about the question, סליחה על השאלה. הפעם שמנים, בתור אחד שהיה שמן פעם. הנה תמונה שלי שמן מפעם. הנה אני עכשיו, אני עדיין שמן. אז בואו נתחיל. איזה יופי. אוקיי. וואו, אבל פה נראה לי אני צריך לשקול ממש שמלים, כי שמנים הם אנשים מאוד רגישים. אם אני אעשה פה בדיחות וזה כל הזה, אתה ראה, תיזהר מן, אני אשים אותך בלאפה ויוכל אותך. אז זה באמת מאיים. ואתה לא יכול לעשות את זה בלאפה, גם אני... גם אני הייתי שמן. סבבה, אז יש לי זכות לרדת על שמנים. די. סבבה? די. נו, הוא עשה לי דווקא! הוא עשה... הוא נכנס שתי צעדים. מה, זה מרתון? די, נו, אני לא יכול. תראו אותו. אתם מבינים, הוא בכוונה עשה את הנשיפה הזאת, יודע? הוא רוצה שאני ארד עליו. די, הוא עשה דווקא, זה את התחליקו לי. היו. חמודים. נראה כמו סצנה מהמסור. מה הצד הטוב שלי זה? זה. רציתי שיגיד סצנה ממאסטר שף. סתם, נו די, אתם מבינים, זה לא בסדר, אני לא יכול להגיב לדברים כאלה. נראה, אני עושה את הסרטון פה, תודה שצפיתם. סתם, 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 די. ספיק, ראי. רגע, יש פה שאלות. הפתקים שלידך זה שאלות שקיבלנו מהבית. כמה שאלות יש, וואו. אז תתחיל לקריא את הפתקים פשוט ולענות עליהם? האם שאלה, אומרים לך שיש לך שאלות. מה אתה צריך לשאול את השאלות והמפיק יענה? מה את אוהב לאכול? מפיק, תענה בבקשה. מה, עלי השליח. סוף סוף הגיע המשלוח, הזמנתי קריאטין, אני כבר חודשיים מתאמן ואני לוקח קרטטין, משהו כזה, לא יודע, ואני צריך לקחת קריאטין בכלל. לא יודע מה לקחתי עד עכשיו. יצא, בואו נמשיך. אני כבר סקרנית. רגע, איפה? הייתי באמצע לספר בדיחה, לא? אמרתי, איך קוראים לזה? כאילו, מה זה, שאלות על ה... לא, בעצם, אז בואו, אני אוותר על הבדיחה, די. השליח הרס את המומנטום. מחיית כף לשליח. שוב, אני עם העכבר, אז אני לא יכול. וואו. מה המשקל שלך? לא, זה לא מעניין. זה בדקתי בדיוק אתמול. אני אגיד את זה בגאווה. כרגע אני שוקלת 128 קילו. 128 קילו. היום אני נמצאת במשקל הכי גבוה שהייתי בו. כל השיאים שלי, אני תמיד הגעתי לאזור ה-151 קילו. הגעתי למשקל שיא של 182 קילו. 182 קילו? טוב, זה לא מעניין אותי מהמשקל שלהם. אני רוצה להגיע לג'וסי שאלות. איפה השאלות הג'וסי? השקילה האחרונה הייתה 130 קילו. אני חושבת שלמדתי להתיידד עם המספר הזה. משקל מכובד. אני לא עונה על השאלה הזאת, אני ממש לא חושבת שזה מקום שהוא לגיטימי לשאול גם בחורה ששוקלת 50 קילו. די, בלבל את המוח, איזה עם. גבר, אתה שאלת מה המשקל שלי? זה מביך וזה מעליף שאתה שואל את זה בכלל. אבל לא, שגבר צריך להיות גבוה בשבילכם, צריך להיות רזה, חטוב ושרי, זה לא אינטימי בכלל, אה? אוי, מעצבנת אותי, אני לא אוהב אותך, סורי. ממש לא, אני ואת לא נסתדר. אני שונא את האנשים האלה. מי ישמע מה שאלו אותך? נשמע! כי גברים, תבינו, אנחנו, אם אנחנו נרד על בחורה על האיפור שלה ונגיד לה שהיא פחות יפה בלי איפור, היא תיעלב. תגידו לבחורה שהיא משקל גדול, היא תיעלב. אבל בחורה שתגיד לכם שאתם נמוכים, שאתם לא יפים, שאתם מכוערים, שאתם שמנים. בחורה תגיד לכם שאתם שמנים. זה בסדר גמור, זה לא אינטימי, אתה גבר. אבל בגלל שהיא אישה, לא, זה נורא אינטימי בעיניי, אני מצטער. שאת הפאקה. אוקיי? Okay. כל העניין הזה של השקילה לא הובה עליי, כי זה גם מצד אחד אומר את האמת מבחינת המשקל והבריאות. יפה, בגלל זה בנות מפחדות, כי זה אומר את האמת, גברת, אומייגאד, אני מפחדת שיגידו לי שאני מלאה ואני צריכה להרזות. זה מתאפל! צי לריצה! קדימה, אחת, שתיים. אחת, שתיים. סתם, לא, אני נשמע רע. שמעו, אני אגיד לכם מה אני חושב על שמנים. אין לי בעיה עם אנשים שהם מלאים, אבל יש לי בעיה עם אנשים שהם שמנים. כי אנשים חושבים שלתת לזה, כאילו לטפח את האנשים האלה ולפרגן להם, זה משהו טוב. זה לא טוב. חברים, בן אדם שהוא שמן, צריך לדעת שהוא שמן ולעשות עם זה משהו. לא כי זה רע להיות שמן, זה מאוד רע להיות שמן. כי זה פוגע בהם במצב הבריאותי, זה פוגע במצב נפשי, זה פוגע בהם בכל דבר שזה לא אמור לקרות. להיות שמן זה לא בן אדם זה לא משהו שאמור להיות לגיטימי. סבבה? זה לא לגיטימי, כי זה מסכן אנשים וזה לא פותח להם את העיניים שבן אדם שמן אומר וואלה אני כיף לי להיות שמן ואני אוהב את עצמי. גבר, אתה לא אוהב את עצמך, אתה פשוט מתכחש לאמת ואתה מסכן את החיים שלך. ואנשים או ילדים בטיקטוק שמדפדפים ורואים אנשים שמנים שרושמים מהם כל הכבוד אני גאה בך וזה, חשבו שזה בסדר להיות שמנים. זה לא בסדר. מאז ומתמיד בני אדם לא היו אמורים להיות שמנים. זה פוגע בכם בריאותית, זה פוגע בכם בכללי. אל תצחקו לי אותה. אני לא אוהב את האנשים האלה של את שמנה ואת מתגאה בזה וכל הכבוד לך, תמשיכי ככה. לא, לא, ממש לא, ממש לא, אל תמשיכי ככה. את מלאה, אל תסכני את החיים שלך, נשמה שלי. תעשי משהו. נכון, זה קשה, זה לא כיף, זה תהליך. אבל אל תיתנו לזה לגלימציה. איך
אומרים את זה? לגיטימציה? כן, לגיטימציה שזה בסדר, כי זה לא בסדר. וזה לא משהו רק כלפי שמנים. בעצם זה כן משהו רק כלפי שמנים. כאילו, אתם מסכנים את החיים שלכם, אז אני לא יכול לבוא ולפרגן לכם. כל הכבוד. ובתור אחד שהיה מלא פעם, אולי לא מלא עד כדי כך, שמעו, זה הדבר הכי גרוע שהיה לי בחיים. היה לי ביטחון עצמי ברצפה, המצב שלי על הפנים, המצב הנפשי והבריאותי שלי על הפנים. זה לא משהו שאמור להיות חיובי, וואו, כל הכבוד שאת מתגעה בזה. לא, אתם לא אמורים להתגעות בזה. זאת דעתי. מצד שני, אני מאוד מרגיש שזה לא קשור אליי, זאת אומרת, כאילו, מה המספר הזה? כאילו זה, אני לא מרגיש במספר הזה. את לא יכולה שלא להיכנס למעלית ולראות את המקסימום 300 קילו. אני לא יודעת אם אנשים רזים בכלל חושבים על זה, אבל... נו, למה את אשגור? תמיד נכנסת ואת מסתכלת ואת אומרת, טוב, בסדר, אני בטווח. אומייגד, לא חשבתי על זה. אשכרה במעליות יש 200 קילו מקסימום 300, והם נכנסים והם בפאקינג חרדות. וואו, לא חשבתי על זה. שקילות ושל אובססיה על כל 100 או 200 גרם, המרדף הזה אחרי המשקל, חלק מה, לדעתי מהבעיה, אז פשוט הוצאתי את המשקל מהבית והפסקתי לשקל, זה היה הקלה רצינית. ברור שזה הקלה רצינית, כי את מתכחשת לאמת ושאת חייבת לעשות שינוי, גברת. אני יודע שזה בטח נשמע רע מה שאני אומר, שאני אומר ששמנים זה על הפנים וזה לא אמור להיות בסדר, אבל שמעו, אני לא עושה את זה מכוונה לפגוע באנשים שמנים. אני עושה את זה נטו מדאגה, חברים שלי. אני לא רוצה שאנשים שמנים, אתם יודעים, יסכנו את עצמם, ואני לא רוצה שאנשים יחשבו שזה בסדר להיות שמנים, כי זה באמת לא בסדר. אין בשום מקום משהו שרשום שזה בסדר, אין בשום מקום שרשום שזה נותן לכם בונוסים וחיובי לכם. זה פשוט לא. קודם כל, זה גורם לאנשים פחות להימשך אליכם. כי בואו נדבר תכלס, אנשים שמשקיעים בעצמם, ומחדבים את עצמם, ודואגים לגוף שלהם, זה סקסי ברמות, אין מה לעשות. וגם, אתם מסכנים את המצב הבריאותי שלכם. למה? כאילו, אתם גורמים לעצמכם, אני חושב שזה גורם לאיזה... קצר את החיים בעשרות שנים, אני לא יודע מה זה עושה, אבל שמעתי רק דברים רעים על זה. אז זה לא אמור להיות בסדר. ואם אתם שמנים, תעשו עם זה משהו. אל תגיעו למצבים כאלה. אל תחשבו שזה בסדר, כי זה לא. זה הכל. זה לא בכוונה רע, זה נטו מדאגה. אתם רוצים להישאר שמנים? אין לי בעיה, באהבה, כל אחד מה שהוא אוהב, אבל אני פשוט לא יודע. אני לא בעד, כי בסופו של דבר, אחי, אתה מסכן את עצמך ואתה הולך למות בסוף, ויהיה לך המון בעיות בריאותיות. אתה לא מצפה שאני מחל לך כפיים, וואו, כל הכבוד, לא גאה בזה שהוא שמן, אבל הולך למות עוד שנתיים, כל הכבוד. לא, זה לא כל הכבוד, חבל לי עליך, אחי. אנשים כאלה זה אנשים מקסימים, ואני בטוח שהם אנשים פשוט נפלאים, אז חבל. רגע, אז איך זאת, אנחנו ממשיכים, לא ממשיכים? שאלה מספר 2. פה עוד שאלות שצריך לענות עליהן. מה אתה הכי אוהב לאכול? איזה שאלה, מה כאילו מוזרה, כאילו, מה אתה הכי אוהב לאכול? אוכל. שאלה טובה, שאלה כלבבי. זה כמו לשאול ילד קטן, מי אוהב יותר, את אמא או אבא? מה הקשר עם האבא? שאל מה את אוהבת לאכול? סלטים. אוי, לא, עכשיו זה נשמע רע. אני אוהב סלטים, סליחה, באמת, זה לא בכוונה רע. הפעם באמת זה לא בכוונה רע. המבורגר, הזה עוף. לא, הנה, גם זה נשמע ש... נו, אני לא יכול להגיב לזה, חברים, אני מפחד. זה הולך להביא עליי הרבה הייט, אבל אתם יודעים מה? אם הייט הזה הולך להביא לאנשים חשיפה ולפתוח להם את העיניים לגבי כל העניין של משקל ולהיות שמנים ושזה לא בסדר וזה מאוד מסוכן, אז אין בעיה, אני אקבל את ההייט ואת האגרופים שהולכים להביא לי. כל עוד אתם תדאגו לשמור על עצמכם, זה הכי חשוב לי, חברים. תדאגו לעצמכם, תפחו את עצמכם, תשמרו על עצמכם ותחיו כמה שיותר. בסופו של דבר, כולנו רוצים לחיות, כולנו רוצים להקים משפחה, אבל לפחות רובנו. אם יש פה כאלה שהם קצת התאבדותיים או משהו, אז הולו לטיפול. או שדברו איתי בפרטי, אני אעזור לכם. כי זה לא... גם זה לא בסדר. מה אני הכי אוהבת לאכול? אוכל. צריך, זו תשובה של אנשים שמנים, מה אני יכול לעשות? הכל, נשמה. כל עוד זה אחי, זה נכנס לפה. אני אוהבת. שהקדוש ברוך הוא, היקום, איך שתרצו לקרוא לו, הביא לעולם שלנו. אני מאוד אוהב מתוקים. אני מאוד אוהב בשר. לעצמה, בואי. מפרומות ו... דגים. דגים, פירות ים. אני מתה על פיצה. לא. זה משתנה, יש לי תקופות. אבל עכשיו זה המבורגר. הופה. זאת תשאל החיים. המבורגר וזה שאמר בשר. חברים טובים, אנחנו נהיה בסטיז. טוב, בוא נעבור לשאול את המעניין, זה מעניין. אוכל זה הכל בשביל בן אדם שהוא שמן. בדיוק כמו שסיגריה היא הכל בן אדם שהוא מעשן, אני קוראת לזה התמכרות או סם שלנו. אהבה לאוכל, האוכל. בכלל, לא רק לאוכל, אלא גם כאילו למה שסביב זה. להתעסקות שסביב זה, להרגשה בגוף שאחרי, להרגשה בלב שאחרי. באיזשהו שלב, האכילה הרגשית הופכת להיות
רפלקס מיידי כמעט. אוקיי, אני יכול להבין על מה הם מדברים, כי שוב, אני לא חושב שאני הייתי שמן למצב של מעל 100 קילו, רק אני חושב הגעתי ל-95-94, ומה שבאמת היה גורם לי להיות שמן, זה החוסר ביטחון שלי והמצב הנפשי שלא היה לי ממש טוב באותה תקופה. זאת אומרת שכל פעם שהייתי מרגיש קצת רע, הייתי עצוב, עצבני, או אפילו שמח, הייתי קם למקרר ומכניס משהו לפה. זה כאילו היה ממש הפתרון שלי להכל. אם שחק קונטר, מתעצבן, מרגיש סערת רגשות, קם למקרר, לוקח איזה עוגה. זה יפה שהם יודעים שזה התמכרות וזה משהו שהוא לא בסדר, אבל הוא ממכר. אתם מבינים? הם כאילו מודעים לבעיה, שזה מעולה. אבל אני לגמרי מבין את זה. ואני, באמת, אני מודה לאלוהים שהצלחתי לצאת מזה, וגם אני מודה לעצמי שהצלחתי לתת לעצמי מספיק כפות כדי לצאת מזה. אז אני רוצה לאכול. אם מצליח לי משהו שנורא רציתי שיצליח, אז אני חוגג את זה באכילה. ואם לא מצליח, אז אני מתאבל על זה באכילה. אני עצבנית, אני צריכה ללעוס משהו. עם כל הלסת והפה, פשוט ללעוס בעצבים, כי אני רוצה להוציא את העצבים כרגע. יש משהו במלאות של הבטן, שלי הוא מאפשר להיות פחות חרדה. לגבי מה שהיא אמרה, של לפרוק עצבים ולפרוק אנרגיות וכל העניין של שמחה ועצב, שוב, אני מדבר מהניסיון שלי, אני לא יודע אם זה יעבוד לכולם. אני הצלחתי להיפטר מזה, בזה שהוצאתי הכל באימונים במקום. אם זה אגרוף, אם זה ריצות, אם זה כל מיני דברים יותר פיזיים, שזה גם עזר לי, כי אני יכול להבין אותה. גם אני שהייתי עצבני והכל הייתי מוצא את עצמי לועס, ופשוט מנסה להסיק את עצמי במשהו. ברגע שהעברתי את זה מאוכל לדברים שהם יותר בריאותיים, כמו ריצות ודברים של כושר שבאמת באים לטובתי, והגוף שלי גם מודה לי על זה כמה שנים אחר כך. סליחה, יודה לי על זה כמה שנים אחר כך. זה היה קשה, אבל זה לגמרי אפשרי. הכל אפשרי, תלוי עד כמה אתם באמת רוצים את זה. טוב, אז אולי אני יאכל משהו, אולי אני אשתה משהו, אולי אני אחפש משהו מתוק. זה לא משהו שהוא בשליטה. אני יודעת שעכשיו אני מאבדת שליטה, ואני עושה את זה. כאילו שאתה עושה את זה, סוג של בכוונה. בכוונה למי? לך? לא הלכתי ו... וואה, כזה נכון. חתכתי את עצמי במקומות שאף אחד לא רואה. אבל יש הרבה דרכים לפגיעה עצמית. ואכילה יכולה להיות כלי נשק מאוד מסוכן. מאוד מאוד חשוב שתקשיבו לזה, הם צודקים ב-100%. צודקים ב-100%. כאילו, אני גם בטוח שרוב האנשים השמנים ובאמת ממש גדולים בפיזית, זה אנשים שיש להם בעיות נפשיות קשות, אנשים שהם דיכאוניים, אנשים שהם עברו דברים בחיים. ואז הם מצאו כאילו מקום מפלט איך קוראים לזה? באוכל. כמו שיש אנשים שהם אלכוהוליסטים, שהם מצאו מקום מפלט באלכוהול, וכמו שיש אנשים שהם מסוממים, זה הכל מתחבר לאותה קטגוריה. הכל טוב במינון מסוים, אוקיי? אלכוהול טוב במינון מסוים, כמו שאיזה כוס יין אחד ביום, שתיים, ממש טוב לבריאות, זה מה שאני יודע. כמו שאוכל, אתם חייבים את זה לבריאות שלכם, אבל שוב במינון מסוים, אם זה לספור קלוריות, חלבונים ולסדר הכל כמו שצריך. אבל כל דבר שאתם תגזימו בו, אפילו מים. אז זה יפה שהם ככה מעלים מודעות ובאמת מודעים לזה ולא מתכחשים לזה כמו הרבה אנשים בטיקטוק. אני שמנה ואני גאה בזה, תראו איזה יופי, יש לי ציצי פה, פה ופה, וגם פה למטה. 4 ציצי. 8, 8. אל תיתנו לזה לגיטימציה להיות משהו טוב, זה הכל. כמו שאלכוהוליזם זה לא טוב, וכמו שלהיות מסומם זה לא טוב. באמת שהיא יוכל להיות לפעמים יותר מסוכנת מסכין. יאללה, next question. שאלה נראה לי שאלת השאלות כל הזמן. איזה דיאטות עשית? איזה דיאטות לא עשיתי צריך לשמוע. נתחיל לפי הסדר, דיאטנית, הרבלייף. זה פחות מעניין. בוא נראה. אתה מסתכל במראה? מצטלם סלפי? כן, כן, וכן, גם בעירום מסתכלת במראה. אני מסתכל במראה, אני מצטלם סלפי. שבת אחרונה היינו במסעדת בשרים, עשיתי סלפי מאוד נאה, אני והבשרים שלי. עשיתי אני והסטייקים בחזה סלפי טוב, כל אחד עם השומן שלו, אתם יודעים. אני חושב שאני מאוד פוטוגני בתמונות. כן, מה, אני אישה יפה. ואני אוהבת להצטלם, אני גם יודעת להוציא את הזוויות הכי טובות שלי. עם היד למעלה, ככה, במשקפיים, ככה. אני לא אוהבת, לא אוהבת מראות ולא אוהבת מצלמות. זאתי נראה לי באמת הבחורה שהכי כנה עם עצמה ובאמת מבינה את חומרת הבעיה. זה טוב שהבאתם בן אדם כזה, כאילו כאן 11, שבאמת דבר על האמת של הנושא הזה, ולא רק אנשים שמוכרים לכם אשליות ודברים שכאילו אנחנו כאלה מבסוטים, אנחנו אוהבים את עצמנו ויכולים לאכול מה שבא לנו וזה. זה טוב שהבאתם אותה. זה פותח לאנשים את העיניים וזה מאוד מאוד חשוב. זאת התשובה הסופית שלי. אני מסתכלת במראה כל יום. כי יש לי מראה מול המיטה. כן, אני רואה את הגוף שלי השמן, אני רואה את הידיים שלי, אני רואה את הרגליים שלי, ואני יודע, כן, זה הדמות, זה האדם שהולך עכשיו לעבודה. יש לי מראה בשולחן בעבודה, ואני כל היום מסתכלת בה. בוהה בעצמי כל יום, חושבת על כל מיני דברים מול הבראה. כשאני מסתכל במראה, אני לא מסתכל על עצמי בעיניים. אני קצת מתבייש מעצמי. שנים רבות הסתכלתי על ה...
פנים בלבד. הייתי רואה את הגוף שלי בחנויות בגדים וזה, אבל בבית לא הייתה לי מראת גוף וזה, באמת הייתי מסתכלת רק על הפנים שלי. תמיד הסתכלתי במראה, אבל זה היה מפה לראש. לקח לי המון שנים להסתכל מהחזה שלי למטה. והיום אני עומדת ערומה מול המראה, אני מכריחה את עצמי להסתכל על הבטן, על הרגליים, על התחת, על החזה, על הכל. זו אני, זה מה שיש, ודי, כי... ואני לא רוצה כבן אדם וכאישה להמשיך כאילו לא להסתכל. אני לא רוצה להמשיך להתכחש למי שאני... השאלה אם זה באמת מי שאת ומה שאת. לא מדובר פה באיזה פגם של לידה או איזה קטם לידה שאי אפשר להיפטר ממנו, או משהו בגוף שלכם שאין לכם דרך לשנות. מדובר פה על משקל. ומשקל, לכל אנשים פה שלא יודעים, אפשר לשנות, אפשר להוריד, אפשר לטפל בזה ואפשר הכל. עכשיו, אני לא אומר לכם, לכו תהיו חטובים ותהיו מייקל לואיס, כולכם קוביות ושרמנטים. אבל כן, תשמרו על עצמכם על איזון מסוים, מבינים? על משקל טוב, לא כולם חייבים להיות חטובים, וגם היה מחקר שבנות אוהבות דברים עם קרס קטנה. לא עכשיו מלאים. אף בחור לא תגיד לכם שיהיה את אנשים ממש ממש שמנים. אף אחד לא תגיד את זה. קרס קטנה. אם אתם רוצים להתחטף, תתחטפו. אבל תשמרו על המשקל שלכם, כאילו... לבוא ולהסתכל במראה, אני שמן ואני גאה בזה, זה לא פתרון. אבל אם נגיד מישהו סתם, יש לי אף כזה ואני גאה בזה, כי אני לא יכול לשנות את האף שלי, זה בסדר גמור. אבל מה שאתם יכולים לשנות כדי לאהוב את עצמכם יותר, תשנו. אל תאהבו אותו כשאתם יכולים לשנות אותו. כי זה כבר בעיה. זה כבר להתכחש לבעיה. ובזה אני פחות בעד. כי אני גם הייתי במצבים שאני מסתכל במראה, איך אני אוהב את עצמי ואיזה גוף מושלם יש לי, אבל חבר'ה, אני לא סבלתי את עצמי, פשוט שיקרתי לעצמי. כי אנשים היו מלטפים לי את הראש, אומרים לי זה בסדר, אתה נראה טוב ככה והכל טוב, אבל בנו זה לא היה טוב. והנה, עכשיו אני יחסית, כאילו, הייתי 94 ועכשיו אני 69 כאילו. ואני אוהב את עצמי הרבה יותר, אני מצטלם לי חולצה וטוב לי ויש לי ביטחון בשמיים, לא כי אני רזה ומתחטב, אלא כי אני עובד קשה ואני מראה לעצמי מה אני מסוגל לעשות כדי להגיע לדברים שאני באמת רוצה. אני לא הרזיתי כי אנשים אמרו, אני הרזיתי כי אני רציתי. וזה מה שאתם צריכים לעשות. תעשו דברים לעצמכם שאתם יכולים לשנות, אם זה גוף, אם זה, לא יודע, מסה, אם זה כל מה שאתם רוצים ויודעים שאם יהיה לכם את זה, הביטחון שלכם יעלה ובאמת תאהבו את עצמכם יותר ואתם יכולים לשנות אותו, תעשו אותו. ואני מצטער שאני נועם ככה, זה פשוט חוויתי את הדברים האלה, אני יודע מה זה מרגיש, אני יודע איך זה מרגיש, ואם אני יכול לעזור עם הניסיון שלי ועם הדיבור ועם הנאומים שלי, זה שווה הכל. זה מה שיש, תסתכלי. שאלה הבאה. הסתבכתי בה עם הכרטיסיות. אתה לא מפחד על הבריאות שלך? מעניין. זאת שאלה שהאמת שואלים אותי כל הזמן. וחבל. רגע, אני חדיק מזגן, אני לא חכם. הופעה כל פעם שהיא רואה אותי, שאלה ראשונה, אתה רוצה למות? חשבת לעשות דיאטה? זו שאלה שחוזרת על עצמה כל בדיקות דם או בדיקות שגרתיות או שפעת. המערכת הרפואית עושה לנו עוול נוראי בזה ש... יכולה לבוא עם דלקת עיניים וישלחו אותך לניתוח קיצור קיבה. כואב לי האוזן. אני לא רוצה שתגידי עכשיו שהאוזן שלי, למה לא חשבתי על דיאטה? סליחה, אני לא רואה אותך מאירה למי ששוכבת בחוף עם שמן גזר וצולה את עצמה למוות עם סיגריה ביד. עם כל הכבוד, יש עוד דברים לא בריאים שאנשים עושים בפומבי, אבל אנחנו הולכים עם המשקל הזה, אז נורא קל גם להיטפל לזה. זה הדבר העיקרי שמטריד אותי בהשמנה שלי, העניין של הבריאות. אם תסתכלו מסביב, לא תראו הרבה אנשים בגילאי 50 בגולדה שלי מסתובבים ברחובות, אז כנראה... או שכולם מתו, או שכולם מסתגרים בבתים ולא מסוגלים לזוז. אני לא פוחדת להיות שמנה. אני רגילה להיות שמנה. הייתי שמנה כל החיים. זה לא מה שמפריע לי. אני פוחדת למות. והביטוח חיים שלי עולה פי שלוש. זאת אומרת שהסטטיסטיקות של חברות ביטוח, למרות שהסיכוי שלי למות הוא פי שלוש. מבינים, על זה אני מדבר. תראו, אם לא היה בזה משהו רע או בריאותי, או אם זה לא היה פוגע בכם בעתיד, ואנשים היו אומרים, סבבה, תהיו שמנים וזה בסדר, כי אין לזה שום סיכון, סבבה. אבל זה מסכן. הנה, כמו שהוא אמר, סיכוי לתמותה פי שלוש. זה לא משהו שצריך לעודד. כמו שלא מודדים סיגריות. לא צריך לעודד אנשים שמנים. ממש לא. אני לא אומר לכם איך להשפיל אותם, ואיך קוראים לזה, תתבייש לך, וממש להשפיל אותם. כי אני בטוח שאין להם, עוד קשה להם לקחת שליטה על זה. זה מאוד מאוד קשה לצאת מהתמכרויות כאלה. אבל לבוא ולמחוא להם כפיים, כל הכבוד שאת גאה בעצמך, תמשיכי ככה, יפיופה, את יפה כמו שאת, זה גם לא נכון. צריך לדעת לאזן באמצע של הדברים. שכן רוצה להביא לעולם מדור ההמשך, אז אם אני רוצה שיהיה משהו, אז אני חייבת לעשות מעצמי בן אדם יותר בריא, בוא נקרא לזה ככה. אתה הולך לישון וקשה לך לנשום. במצב של שכיבה. אז אתה עובר למצב של ישיבה. ואז אתה נרגע ואתה מנסה לשכב עוד פעם, ועוד פעם קשה לך נורא. אתה לא יכול לסחוב נשימה עד הסוף. אבל לפעמים אתה אפילו לא מגיע למיטה בלילה,
כאילו אתה נרדם מול הטלוויזיה, כי ככה אתה מרגיש יותר בטוח. זה לא משהו שצריך למחוא לו כפיים. שוב, אני לא מאשים אנשים שהם מלאים, כי אני בטוח שזה נובע מסיבות מסוימות ומדברים מסוימים, אבל אני גם לא בעד אנשים שמנים. אני כן חושב שתלכו לעשות עם זה משהו, תבינו עם עצמכם מה אתם יכולים לעשות ואיך אתם יכולים לאט לאט להתקדם לעבר שיפור המצב הבריאותי שלכם והמשקל שלכם. ושוב, זה תהליך שיכול לקחת הרבה הרבה זמן, אבל לפחות אתם צריכים לבוא עם מנטליות שאתם רוצים לשנות את זה ולטפל בזה. ולא להגיע למנטליות שאני אוהב את עצמי ככה וטוב לי ככה ואני מאמן ככה. אולי יש כאלה שכן באמת טובים את עצמם ככה. אולי אנשים באמת טובים סכן את עצמם והם אומרים שוואלה אני שמן וטוב לי ואני מאושר. אלה אנשים שסבבה, תעשו מה שבא לכם. אבל אני לא אבוא לבן אדם שהוא לא שמן, אילו, תראה את השמן הזה שם, כל הכבוד לו. תלמד ממנו, תראה איזה בן אדם מושלם, תהיה ככה. לא יקרה בחיים. כי זה לא משהו שהוא בסדר, זה מצב שהוא פוגע. יש הבדל, אני לא מדבר על אנשים מלאים. יש אנשים שהם מלאים וממש קצת קרס וקצת זה, סבבה, זה בסדר גמור. אבל אנשים שהם שמנים, שאנשים שכבר המצב הבריאותי שלהם בסכנה, זה כבר סיפור אחר. ושוב, סורי שאני נועם ככה, כי זה באמת חשוב לי, ואני חושב שהעולם פה לא מודע לכל הבעיה הזאת, ואנשים פה כל כך צבועים עם עצמם שהם מוחאים כפיים לאנשים כאלה, וכל מיני בנות בטיקטוק חושבות שהן מהממות עם כל המשקל הזה, שאני בטוח שמבחינת אופי אתם מהממות, אבל מבחינה פיזית חייב שינוי. ולא כי אתם חוארות ככה. אני לא אמרתי, יש בנות שמנות שהן נראות ממש ממש טוב. אבל אני עדיין אגיד להם, כאילו, שמעו, זה לא בסדר המשקל הזה. לא כי זה מכוער. פוגע בכם, זה מסכן את החיים שלכם. אני לא יודע משהו שמסכן חיים של אנשים. וכן, נראה לי אסיים את זה פה. אני פשוט דיברתי פה הרבה, וזה באמת כאילו כדי להדגיש את עצמי ולהסביר את עצמי, כדי שדברים פה לא יצאו מפרופורציות. שאנשים לא חשבו שאני שונא אנשים שמנים. אני לא שונא אנשים שמנים. אני שונא את השומן עצמו שיש לאנשים האלה, כי זה באמת מסכן אותם, והם אנשים מדהימים, ואנשים מהממים, ואני לא רוצה שהם יסכנו את החיים שלהם. ימותו בגיל מוקדם, וזה נוגע לגבי כולם, גם מי שמעשן וגם מי שעושה סמים וגם עם זה. אם אתם יכולים להפסיק, תפסיקו, תעשו את השינוי הזה, זה שווה את זה, זה קשה, אני יודע שזה קשה, אבל תאמינו לי שאתם תודו לעצמכם עוד כמה שנים, וזה יהיה שווה כל השקעה וכל דם שאתם תרקו כדי להגיע למטרה הזאת שלכם. וזהו, אני אצא את הסרטון הזה פה, אני בטוח שיש פה עוד הרבה דברים מעניינים, אני חושב שדיברתי מספיק, ומקווה שהצלחתי להעביר את הנקודה שלי כמו שצריך. לייק, תפעילו פעמון, סאבסקרייב, אם עדיין לא עשיתם, זה בחינם וזה עוזר לי המון. אם אתם אנשים שיש לכם את הבעיות אכילה האלה, יש לכם, אתם יודעים, דיכאון, ואתם מחפשים דרכי מפלט ואתם מפחדים לדבר עם אנשים, אתם יכולים להרגיש בנוח לדבר איתי, אז דברו איתי באינסטגרם, תרשמו לי אפילו פה בתגובות, אני אנסה לעזור לכם. אם אתם רוצים טיפים, דברו איתי. אני מאמין שיש לי טיפה ניסיון בכל העניין של הורדה במשקל, נוריד 26 קילו, זה לא משהו שהוא פשוט, אז מאמין שאני אוכל לתת לכם כמה טיפים מהניסיון שלי ואיך התחלתי ומה עשיתי. ואם אתם רוצים בכללי שאני אדבר על זה, אז אני אעשה את זה באהבה, כי אני באמת חושב שזה חשוב. וזהו, נתראה בסרטון הבא, אוהב אתכם המון. נראה לי אנשים הולכים להיפגע מזה ממש, וואו.